שלום לכם וערב טוב, מזג האוויר מתנהג לגמרי אביב, היום בבוקר היה ערפל כבד בכל האזור מקו הרצליה דרומה, גם מחר לפנות בוקר יכולות להיות מגבלות רעות בדיוק באזורים הללו, מישור החוף המרכזי, הדרומי, השפלה, הנגב, אבל כמו שראיתם היום זה מתפזר מאוד מהר. אז בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפי לנו הלילה הזה, אמרנו במהלך הלילה, עננים בעיקר באזורים הללו של מישור החוף והנגב, אלה הטמפרטורות כבר פחות קר ממה שהיה לנו בשבוע שעבר, 11 מעלות בערים, 11 עד 14 לאורך מישור החוף, 11 בצפון הנגב, 13 מעלות באילת, והנה כבר מה שצפוי לנו למחר, שמיים יתבהרו, אחרי שעננות הבוקר תתפזר, בדרך כלל יהיה בהיר, פה ושם קצת מונן חלקית, לא משהו דרמטי, אלה הטמפרטורות, 15 עד 17 מעלות בהרים, עדיין 4 מעלות מעל הממוצע לעונה לאורך מישור חוף, 19 עד 21 בצפון הנגב, 22 אילת 26 מעלות, והנה כבר תשקיף לחמשת הימים הקרובים, אין דרמות גדולות מדי, בכל הימים הקרובים ממשיך להיות בהיר בדרך כלל, טמפרטורות גבוהות, במידה ניכרת מעל הממוצע, שישי שבת זה יתחיל להשתנות, קצת יותר עננים, ביום שישי שבת כן, יש איזושהי סימנים שאולי משהו יתפתח, אבל אנחנו נמשיך ונעקוב, מה שבטוח שבשבת כבר ירידה של ממש בטמפרטורות, עד כאן וערב טוב.